מאוד להבין, וזה החוק הראשון בקבלה, שאני מבין את זה, שאין תפיסה באור בלי כלי. בעצם החוק הראשון בקבלה זה שהבורא ברא את הבריאה, שרצונו לטיב לנבראיו. אבל זה ביחד בא עם חוק הזה, שאין תפיסה באור בלי כלי, כי הבריאה יהיה כלי. לכן, כל מה שאנחנו מדברים, אנחנו מדברים מהנשמה. אז איך אני יכול להגיד חלק באלוקות? איך אני יכול לדבר על אלוקות? מה, אנחנו תורות המזרח פה? מה? אלא אנחנו מדברים מראש מצד הנשמה. אז כשאנחנו אומרים אלוקות, אני לא מדבר על הבורא, על האור עצמו. מה זה אור עצמו? אני לא יודע ואין לי מושג ואני לעולם לא יודע. וזה גם כי אין תפיסה בעצמותו, כמו שאומר בצורה יפה ומדויקת ביותר בפתח אליהו. לעת מחשבה תפיסה בכלל. למה? כי המחשבה זה בתוך הבריאה, וזה בתוך העולמות, וזה בתוך הספירות. בינה נגיד זה... לכן, כשאנחנו אומרים אלוקות, מה אנחנו מתכוונים פה? כי אפשר בטעות ללמוד את זה בצורה מאוד... אנחנו רואים הרבה תורות אחרות ואת הנצרות. לאן היא הגיעה? שהגשימו את הבורא לתוך בשר ודם. ולכאורה, אם נשים רגע את מה שלמדו אותנו מגיל קטן, לכאורה זה נראה הגיוני ביותר. למה? הבורא, ככה, יש לו צד כזה, שיכול להתקשר עם הנבראים שהוא כמוהם, ואז הוא... יש לו גם בורא בתוכו וגם את צד הנברא שבו, שדרך זה הוא מתקשר לנבראים. לכאורה זה נשמע מאוד הגיוני לרוח האנושית. ודאי זה עבודה זרה גמורה. אבל למה? אז מה זה שונה? והוא ידבר פה הרבה במושגים האלה, הוא היודע, הוא הידוע, מה? איך אתה מחלק את... איך אפשר לדבר ככה על ה... אז צריך לעשות סדר. אנחנו מדברים על תפיסת הנשמה, זאת אומרת, כשאנחנו אומרים אלוקות, אנחנו מדברים על הקשר בין הנשמה לבורא. על הקשר בין הכלי לאור. על המקום המשותף ביניהם. שמה זה נקרא? אינסוף ברוך הוא. מה זה אינסוף ברוך הוא? מחשבת הבריאה. רצונו להטיב לנבראיו. כמו שאומר הרבש, ועל סולם, דרך זה אנחנו תופסים את הבורא יתברך. דרך זה שהוא רוצה להטיב לנו. למה יש הרבה יסורים בעולם? זה לא שאלה לפה. זה גם צריך לברור את הנושא הזה, הלא פשוט הזה. אבל, כשאנחנו אומרים בורא, אנחנו מדברים על השגחת הבורא על בריאותיו. מה ההשגחה הראשונה הכי גבוהה שלו בבחינת אחד ויחיד ומיוחד? שהוא טוב ומטיב. שהוא ברא את הבריאה כדי להטיב לה. עכשיו, למה הוא ברא את הבריאה כדי להטיב לה? מה זה למה? למה זה אומר מה הסיבה? מה זה סיבה אצל הנברא? חיסרון. הבורא לא פועל בצורה של חיסרון ומילוי. לכן הלמה שלנו לא מתאים ללמה שלו. אבל, נחזור לענייננו. אז כשאנחנו אומרים אלוקות, מה זה אלוקות? שהנשמה היא באחדות עם הבורא, עם המעציל, שרואים את ההשגחה של ההטבה שיש, ואם נכניס עוד מושג קצת עמוק יותר, שיש השוואת צורה בין האור לכלי, זה נקרא שהאלוקות מגולה. למה? כי ברגע שיש השוואת צורה, האור יכול להתפשט, להתגלות. הרי אנחנו מדברים פה, התניא, ורוב ספרי הקבלה והחסידות, בשונה שלומדים את הקבלה בצורה מסודרת, אז אנחנו נוגעים ממש מהאינסוף, ממה שאפשר לגעת, אבל פה הם כבר מדברים איתנו בתוך המערכת. אז הוא אומר לך הלקות, הוא לא התחיל להסביר לך עכשיו את הכל. אתה כבר צריך לדעת, אתה בכיתה ו', אתה לא בכיתה א'. אז כשאנחנו אומרים הלקות, אנחנו אומרים על הגילוי של הבורא בבריאה. אז כשאומרים שהכל אלוקות, לא הכוונה שהבורא זה הקוס קפה, זה עבודה זרה להגיד את זה, וזה לא שונה מהנצרות. והרבה, לא מעט אומרים את זה. שהבורא נמצא בהכל. לא. זה נכון שכוחו של הבורא מקיים את הכל, אבל הבורא זה לא קוס קפה. סליחה על ההשוואה, כן, אבל הבורא הוא לא כללות הבריח. זה עבודה זרה להגיד את זה. אנחנו יכולים להגיד, שכוחו של הבורא מתראה לנו דרך הבריאה.
שאנחנו מגלים את הבורא דרך הבריאה. אבל מה הבורא עצמו? אין לי תפיסה בבורא עצמו. כשאני אומר בורא, אני מתכוון במדרגה הכי גבוהה שנוכל לדבר, לכתר די אינסוף. כתר די אינסוף זה אומר מחשבת הבריאה. זה אומר כל המציאות כולה, ממה שהיה, ממה שעתיד להיות וממה שיהיה. זה בעצם אינסופי, אתם גם רואים כסימן בלבד, כן? כי הגשמיות היא ישליה והיא לא דבר שלם, אבל במסגרת הסימן, כי בסופו של דבר הכל נמשך משורשים רוחניים. אנחנו רואים שהיקום מתפשט כל הזמן. גילו את זה, לא יודע, לפני 200 שנה, 100 שנה, 400 שנה, לא זוכר, 150 נראה לי. גילו שהיקום מתפשט כל הזמן. תחשבו גם כמה אנחנו כל כך מסתבכים עם אנרגיה, כמה אנרגיה יש בחלל. היום גילו בעצם שגם בריק יש אנרגיה, אבל זה כבר להיכנס יותר פנימה. אבל בצורה הפשוטה, חסר כוכבים. נסו לספור את כל הכוכבים בשמיים. כל בני האנושות ביחד לא חיים מספיק זמן כדי לספור את כל הכוכבים. בסדר, יש מחשבים קוונטיים, אני לא שולל. נשמה קוונטית זה, אבל יותר חשוב. מחשב קוונטי זה לא עוזר הרבה. נדבר על זה בהמשך. אפילו יכול להזיק, אם לא משתמשים בזה נכון. בכל אופן, אז מה זה חלק אלוקי? איך אני יכול להגיד חלק מאלוקי? המילה הזאת מאוד מציקה. מה זה חלק? אז אנחנו מדברים מצד התפיסה שלנו. האלוקות השלמה זה אינסוף ברוך הוא, מחשבת הבריאה. שזה נקודת הקשר בין הבורא לנבראים. אגב, גם אולי קצת גלשתי מהתניה, אבל אני חייב לדייק בדברים האלה כדי ללמוד את התניה בצורה הכי נכונה שאפשר. אחרת, יש מספיק שיעורים ברוך השם טובים גם. לא צריך שגם אני אלמד תניה. אבל אם אני מלמד, אני חייב להצמד לסודות המדויקים של חוכמת הקבלה. אז אנחנו חייבים רק, כדי להבין באמת את הפרק הזה, אנחנו חייבים לחדד את הנקודה הזו. אז כשאנחנו אומרים אלוקות, חלק אלוק הממעל, אז הכוונה לאינסוף ברוך הוא, ששם הכל נמצא. אוקיי? אפשר גם להגיד לעולם העציבות, זה תלוי ממה מדברים. עכשיו, מה זה העניין של חלק? מה זה העניין הזה? איך אפשר לחלק את האלוקות? אלא מה? הרצון לקבל שהבורא נתן בנבראים הוא המחלק מהאלוקות. למה? כי זה יוצר חילוק. רק מה? אנחנו אמרנו שמדברים מתוך הכלי, מתוך השגחת הבורא על בריאותיו, מתוך הבריאה. אנחנו לא מדברים על הבורא, אין בו שינוי ודאי. אפילו בתפיסת הבורא אין שינוי והיא חייבת להיות שלמה. היות והיא נביאה של הבורא. לכן האור, זה קצת עושה לי רעש, אבל זו דוגמה טובה. אתם רואים את האור פה? אתם רואים את הצבעים האלה? כן. אוף. הנה זה. נגיד, אין לי פה לייזר. האמת יש לי, אבל לא משנה. לא זוכר איפה. כמשל בלבד, גם כשאנחנו מדברים על האור, אומר בעל הסולם שהאור דינו כעצמותו. לפני שבא לכלל קבלה, למה? כי האור עצמו זה כמו האור עצמו. אנחנו לא יודעים מה זה האור עצמו, גם אף פעם לא ראינו את זה ולא נראה, אבל אני אנסה להסביר. האור עצמו זה כמו הבורא עצמו. האור, זאת אומרת, זה התפשטות של הבורא. אבל לפני שההתפשטות מהבורא יורדת לכלים, אנחנו לא יכולים לדבר ממנה. למה? דינה כעצמותו. למה? כי אין לי תפיסה באור בלי כלי. אבל אפילו בתוך הבריאה, בתוך רצונו לטיב לנבראיו, שמתגלה אלינו דרך הרצון לקבל, דרך הנשמה, דרך הרצון להיות לאושר, גם שמה אני צריך לקבל את זה בצורה של אמונה, שזה נקרא מדרגת הכתר. זה אגב אוטומטית, גם אם אני אנסה לחקור את זה, אני לא יכול. אני מקבל את זה באמונה, למה? כי אני כרצון לקבל, כנברא, כל דבר אני אתפוס בצורה של חלוקה. כי אני נברא, זה הטבע שלי. אני פרט, אנחנו מורכבים.
לא סתם המציאות, הגוף, היה יכול לעשות אותנו, כמובן אפילו חיידק מורכב מטריליונים של טריליונים של דברים, אבל למשל, יכולנו להיות, אתה יודע, להיות כמו כוס ומקבל את פוטוסינתזה ונגמר הסיפור, אבל אנחנו בכוונה מורכבים, כי אנחנו נבראים, וזה עד כמה הפירוט מגיע הוא גם כביכול אינסופי, אבל למה המציאות כל כך מורכבת, מפורטת? למה היא לא אחדותית? אז מצד האור היא באמת אחדותית, האור מאחד את המציאות. אנחנו רואים גם דרך זה שהאור פוגע בכוס, אני רואה אותה, אחרת לא הייתי רואה אותה. החלל בין זה לזה מחבר ביניהם, אם הם יודעים לנצל אותו, גם כל התגליות היום של תורת הקוונטים בנושא, אם כי אני לא מדבר בכלל על גשמיות, אבל האור עצמו הוא אחדותי, זה כמו מדרגת הכתר. אני לא רואה בו הבחנות, לכן רואים גם במסגרת משל בלבד, כן? שהאור מתפשט בריק נגיד, או באוויר, אין בו הבחנות. הוא בצבע לבן, שקוף, לא משנה. אבל שהוא פוגע ברצון מסוים, או בזכוכית, או במלכות, או במה שתרצו, בחומר, אז הוא נשבר, האורך גל שלו משתנה. זאת אומרת, מתגלה גם השינוי בצבעים, וגם ההבדל במהירות של האורכי גל. ואז אנחנו מתחילים למדוד אותו. אז יש בזה הרבה רובדים, אבל האור עצמו אין בשינוי. אפילו האור שמתגלה בתוך הבריאה, אין בו שינוי עד שהוא מתגשם לתוך הרצון שלנו. לכן גם אומר הרבש, והמקובלים אומרים שהעולמות, הם מצד עצמם, גם כמו אור, למה? כי מה שאני משיג זה את ההתפעלות שלי, מה שהנשמה שלי מפרשת מהדבר, קולטת מהדבר. וכל עוד אין לי כלי, אני לא יכול לדבר בזה. רואים את הדברים האלה הרבה כמשל בתורת הקוונטים היום שמורים שהחלקי גם מתנהג כמו גל, וכל מיני דברים מוזרים מאוד. אבל מי שמכיר את הקבלה זה מאוד מסודר הדברים האלה. אמנם כסמל בלבד, אבל יש לזה חוכמה עצומה. אז הכל נובע מהמבנה הרוחני. לכן אלוקות זה אומר שהכלי והאור באחדות מלאה בלי פירוד, כמו שאומרים בעולם הצילות, איו וחיוי וגרמו יוחד באון. מה זאת אומרת? שאור והכלי באחדות פשוטה. איך אתה אומר את זה? מה, אנחנו תורות המזרח, שהאור והכלי הם באחדות? שהכל אור? לא, לא אמרנו את זה. לא אמרנו האור אחד עם עצמו, זה ודאי. אלא איו וחיוי וגרמו יוחד באון. דהיינו גם הכלים, גם האור והאור המתלבש בכלים הם דבר אחד. דהיינו בחיבור, באהבה. לכן מבחינתנו הקשר לאלוקות זה לא לבטל את הכלי, לא להיות כלי, שלכאורה זה הגיוני, אם אני לא כלי אז אני אור. אני לא רוצה לדבר יותר מדי כי אפשר להגשים את הדברים, אבל כי פה מספיק צעצועים. אתם רואים גם בתוך האטום באופן רגיל שהחלקיק הוא לא נהיה אור, הוא פשוט מסתובב במהירות האור, הוא מנסה להידמות לאור, אבל הוא לא עובר את מהירות האור. למה? כי הוא לא מנסה להיות האור. הוא צריך להיות חלקיק, זה התפקיד שלו. רק הוא צריך לעשות תנועה כמו האור, והתנועה שלו כלפי האור מבטאת את זה שהוא רוצה להיות בקשר עם האור. ולכן רואים גם כביכול שהחלקיק מסתובב במהירות האור, ואז למרות שהוא חלקיק, למרות שהוא רק חלק, אבל בגלל שהוא עושה תנועה כמו של אמונה, כמו האור, ואני לא מדבר על גשים את זה רק משל, אז הוא בעצם נמצא באחדות, נמצא כאילו, היום זה נקרא ענן אלקטרונים, נמצא בכל מקום. אבל אין קשר בין אטום גשמי לנשמה. פוצצו כמה שאתם רוצים, זה לא מזיז כלום בנשמה. זה רק משל להבין את הרעיון. לכן, רואים גם שמנסים לגרום לחלקיקים לעבור את מהירות האור, אם על ידי הפעלת אנרגיה גדולה, מה קורה? הם משמינים. עושים הפוך, אתה מנסה לגרום להם לעבור את מהירות האור, הם משמינים, דיינו מקבלים יותר מסה. האנרגיה הזאת מתפרשת כמסה. זה מעניין איך זה מסתדר להרבה מתורות המזרח שמנסים להוכיח דרך הטבע את התיאוריה שלהם. היות והחוק היסודי זה שהכלי לא יכול להיות אור.
אז נחזור לענייננו. אנחנו תופסים את הבורא דרך רצונו דתי בנבראיו. שוב, למה אנחנו רואים פה חושך? לא הגענו לפרק הזה, אבל נגיע. אני באמת מדבר על זה יפה. אני מאוד מחזיק מספר התניא, ספר מאוד מיוחד. רק צריך ללמוד אותו נכון. בכל אופן, אז רצונו דתי בנבראיו, אינסופי, מתפשט אינסוף, היקום מתפשט אינסוף. מה שאומרים, יכול להיות שגם גיל היקום הוא אינסוף אגב, אני יודע שזה קצת נשמע סתירה, אבל יכול להיות, למה? כי מה שאנחנו אומרים 13.7 זה יקום, אני פעם אמרו גם פחות אגב, זה יקום הנראה. מה זה יקום הנראה? יש חוק טבע נקרא מהירות האור, ושוב, הזמן הוא גם יחסי, מאיפה מדדים אותו, והזמן הגשמי הוא לא עובד ביחד עם הזמן הרוחני, ממש לא. אני יודע שזה נשמע מזר, אבל זה ככה. אלף שנה בעיניך כיום מתמד שלשון, בעולם הצילות, יום זה אלף שנה פה. אבל מה זה פה? לא פה. ביחס לעולם העשייה. זה מושגים של רגש, זמן זה עניין של תנועה נפשית. אבל גם נדבר בגשמיל. הזמן זה עניין של תנועה של הנשמה, תנועה של הרצון. אז כל הזמן הגשמי שמדברים איתם, זה רק לפי הכלים החד פעמיים שמודדים איתם את המציאות. אז היום גילו תורת הקוונטים, אז גילו עוד רובדים במציאות, שהזמן שם בכלל אחרת, שאפילו חוקי הפיזיקה לא עובדים שם, חלקיק יכול לעבור מחסום, זרקתי אבן בקיר, לא עוברת, מה אתה רוצה ממני? לא, כן, יכולה לעבור, ברמות מסוימות. טכנית גם השמש לא הייתה בוערת, אם זה לא היה ככה, אז מקבלים את זה, קוראים לזה חוק אי-הוודאות. אנחנו קוראים לזה הוודאי הראשוני, אבל האמונה, האם קוראים לזה חוק אי-הוודאות? אבל בכל מקרה, מה שאני מנסה להגיד, שאנחנו רואים הרבה חוקים שבאו ללמד אותנו הרבה דברים. אבל חשוב לתפוס את הדברים ברוחניות, בפנימיות. לכן, כשאנחנו אומרים אלוקות, אנחנו מתכוונים, לא שהכלי הופך להיות אור, זה אף פעם לא יקרה. אלא הכלי, מהו רחום, מה פתח רחום, מהו חנון, פתח חנון, הכלי מתדמה לאור. הבאתי משל פשוט מהאטום, אבל אני, האטום זה לא, לא משנה כמה אטום מסתובבים, אין לזה קשר. אתה צריך לשובב את הנשמה שלך, את הרצון שלך, את הנקודה שבלב, את זה צריך לסדר. אבל התנועה היא מייצגת את הקשר לאינסוף, את הקשר למעציל, לכן גם החלקיקים תמיד נעים והם לא עומדים במקום. ועל ידי התנועה, שהתנועה זה נקרא החידוש צורה, היגיעה של האדם, הפעולות של הנשמה, זה מה שמקשר את הנברא לבורא. מה זה הבורא? רצונו להיטיב לנבראיו. לכן, אם כך, כשאנחנו אומרים אלוקות, אנחנו מתכוונים שיש אחדות בין הבורא לבריאה. ואיפה שהאלוקות לא מגולה, לכן גם אומרים שהכל אלוקות, הרבה בחסידות, למה? כי אין דבר כזה שמשהו לא מאוחד עם הבורא, הרי הכל מתקיים מכוחו של הבורא. רק הקליפות מסתירות את זה ברובדים מסוימים במציאות. לכן, לא רוצה לגלוש יותר מדי למדע, פשוט הרבה תלמידים אמרו לי שזה מאוד מחבר אותם, אז זה יהיה המשל האחרון. הבורא כזה חכם, כזה גדול, לא יכל לתת לאנרגיית הקשר של גרעין האטום עוד כמה פיקומטר כדי שגם אורניום לא יתפרק. הכל כל כך מובנה חכם. אין לך עוד 2 גרם אנרגיה כדי שהאטום יחזיק את עצמו יותר חזק? לא, זה בכוונה ככה. כל דבר יש לו סיבה. עכשיו, האטום הגשמי לא מעניין אותנו, האטום הרוחני, האדם צריך לדעת כמה רצונות הוא יכול להחזיק לפני שהמשיח בא וכמה לא. האדם צריך להכיר את המערכת, לכן שאני אומר אלוקות, הכל אלוקות, לכן מגישים את זה בחסידות, הכל אלוקות, זה הבעל שם טוב, למה? כי אין דבר כזה משהו שנפרד מהאור, אלא אולי מתקיים, רק מה, יש הסתרה, אז לנו נראה שאלוקות מוסתרת. לכן כשאנחנו אומרים חלק אלוק הממעל, זאת אומרת, של הרצון הזה, שהוא חלק, חלקיק, חלק, רצון לקבל, יצר הרע, לא.
יצרה זה בשלב יותר מאוחר. עצם הרצון הוא חלק. למה? כי הבורא הוא שלם. כמו האור, במסגרת המשל, המשל אני אומר כי האור זה לא הבורא. כשאנחנו אומרים אור, אנחנו מראש מדברים על האור שמתלבש בכלי. דהיינו על הפירוש שלנו את האור, על המקום המשותף, על החוויה שלנו את האור. כשאומרים אור בקבלה, הכוונה לרגש, להתפעלות, למילוי של רצון. מה האור? מחוץ לרצון אני לא יודע ואני לעולם לא יודע. מה שאנחנו אומרים מופשט, זה גם ברצונות מאוד זקים, אבל אור בלי רצון לא כתוב באף ספר ולא קיים באף מקום. רק אנחנו מערבבים את כל המושגים, והיום גם גילו את זה, היום חוקרים גם את המציאות אחרת, מבינים שהמדען משפיע על הניסוי, אבל גם זה בתוך הבריאה. רק החוקים דומים, אפילו בתוך הבריאה, באור עצמו אין שינוי. כי זה כמו הכתר, זה כמו מה שבין הבורא לבריאה. אז זה גם שומר על ה... אז אתה רואה כוח המשיכה משפיע על האור וכל מיני דברים, נכון? נכון, כי זה מדובר מהתפעלות הכלי. וודאי זה משפיע, וודאי יש קשר. לכן אלוקות, לסיום, ודיברנו מזה מספיק, אחדות בין האור לכלי. זה נקרא אלוקות, כמו בעולם האצילות. לזה צריך להגיע. אבל אחדות זה לא אומר שהכלי בטל. לעתיד לבוא, עולם האצילות יתפשט לעולם העשייה. אלא זה אומר שהכלי מאוחד. נכון שיש את עבודות היראה, ויש את עבודת האהבה. המדרגה השלמה היא אחדות של אהבה, לא אחדות של יראה. דהיינו שאם הכלי הגדול, הרצון הגדול, למרות שהוא מקבל את האור, הוא לא נכבה, הוא לא נסתם, הוא כמו צינור. אוקיי, עכשיו דיברנו על זה, אני רגוע, אני יכול להמשיך.